הסיבה המרכזית שרוב היזמויות והעסקים כושלים היא אחת. תכנון לקוי או בכלל לא מתכננים. אם אני יודע ליצור מערך תמיכה טוב מראש, אני לא יגיע למצבים שבהם אני חסר אונים. אני מסתכל כל יום או כל יומיים איפה אני נמצא אל מול היעד, איזה פעולות רציתי לעשות, מה עשיתי בפועל, ומתקן. אם תכננתי את הפעולות וגם ביצעתי, עצם העמידה שלי בהסכם עם עצמי, האינטגריטי שלי, הרי זו הצלחה. יש לי עדות על הסדנה של ניר ואלכס שהייתה מצוינת. הסדנה באה אלינו, או באה בשבילי, בשביל העסק שלי, בשביל הצוות שלי, בדיוק בזמן. התובנות שלהם, מה שהם מספרים, הצורה שבה הם הציגו את כל הדברים, היא באמת הייתה פשוט מדהימה. הם הסבירו לנו בסדנה קצת על כל הדברים, למשל התכנון, שבשבילנו זה היה כל כך משמעותי. השוטף אצלנו מורגש מאוד. אנחנו באטרף רוב הזמן, הרבה פרויקטים, הרבה עשייה, ודווקא התכנון, שזה כאילו אין זמן לתכנן. אבל כל התובנות של למה חייבים לתכנן, ואיך לתכנן, ואיך לעשות את זה נכון, כל הדברים האלה באו לידי ביטוי בסדנה. אני חייב לומר שהסדנה הזו היא לחלק מהאנשים פה הייתה מאוד מאוד טובה, בשבילנו היא הייתה קריטית לעסק. זה עשה לנו המון המון המון, פשוט רק התובנות הן מטורפות. אני יוצא מפה והראש שלי מתפוצץ, ואני חייב לומר, ניר ואלכס, שפה שיחקתם אותה חבל על הזמן, הבאתם אותה בפצצת ערך מטורפת. הסדנה הזו היא must. יש לכם עסק, אתם צריכים להיות פה. חד וחלק.